013 נטוויז'ן. אתם מצטרפים למשחק השני במשחק המנצחים בין R-I-M רים טירקס הטרן האדום מולו PwSnykes הפרוטוס הכחול. כאן קלאוד קינגדם איתי אחד והיחיד PW Women שכבר נמצא בשלב הבא מחכה למנצח למקום הראשון בבית אחד. אימן, אתה יש לך מישהו ספציפי שתרצה או לא תרצה להתמודד מולו בשלב הבא? הולך להיות לי לא קל מוני ככה. התשובה הכי דיפלומטית שיכלת לתת כרגע, מעריך אותה מאוד. הולך להיות לי לא קל, אני לא רוצה פה להגיד שמות, אבל יש לי מישהו שאני חושב שאני הולך להיות נגדו, ובסדר. הבנתי אותך. כן, מה שיהיה יהיה. הצעה שלי אליך, כמו שאמרתי לך את זה גם אתמול לפני המשחקים שלך וגם להרבה מאוד שחקנים בתחרות שלהם, זה תמיד לשמור על מיינדסט חיובי, גם אם אתה ריאליסט, לשמור על איזשהו אפיק של תקווה כזה של ניצוץ, שבב. לא יהיה לך עם עינה. יהיה בסדר. יהיה, מעולה, מעולה, זה הגישה, יהיה בסדר. כן, עכשיו זה מבחינת מפה מאוד מוזרה, אני לא... אף פעם לא חשבתי שטר נבחר את קלאוד קינגדום כמפה לשחק בנגד פרוטוס, אז כנראה לטירקס יש פה איזושהי מחשבה באמת ללכת איזשהו... אני מנחש, הוא ילך פה על איזה וואן... לא ילך על וואן, כי אין לו גז, אז פשוט מוזר, אני לא יודע מה יהיה פה, הוא הולך על סוג של וואן אקספנד, או שאנחנו נראה פה משהו אחר ממנו, טירקס לא נראה לי יותר מדי בחור של וואן אקספנד, זה לא יותר מדי הסגנון שלו, אבל תכף נראה מה הוא עושה. בינתיים סנייקס פותח רגיל, גז ראשון, סייבר קור, הכל נראה רגיל בינתיים. כן, הכל נראה סטנדרטי. מה שאני כן אגיד מבחינת סנייקס כאן, קל להגן ברגע שיש לך בסיס שלישי מדרופים. אתה יכול למצב את הסטוקרים שלך באזור הזה, ליד הבסיס השלישי, ובעצם אתה תמנע דרופים גם לשלישי וגם למיין, ככה שזה מאוד מאוד נוח בשלב הזה להגן מדרופים בצורה הזאת. נראה אם סנייקס יעשה את זה. וכן, וואן רקס אקספנד לטירקס. הולך פה על המקרו. מפתיע. אני, האמת שאני ממש הופתע, ציפיתי ממנו שהוא בוחר כבר את המפה הזאת ל-TVP, הוא הלך על איזשהו סוג של 1-1-1 שמאוד נפוץ מהמפה הזאת, היה נפוץ עד שכבר כמעט הפסיקו לשחק 1-1-1, אבל נראה, אני לא יודע, יש לטירקס בילדים קצת מוזרים, אז אני לא כל כך יודע מה לצפות ממנו, אבל באמת היום מוסיף עוד ברקס ומוסיף עוד שתי גז, אני לא יודע, נראה לי הוא עשה קיו ל-SCV שבונה את הגז הראשון, שיבנה גם את הגז השני. אני קצת... לא, כן, קצת מיסקליק שם. כן. הנה, עכשיו הוא מבטל את זה, ועכשיו... טוב, מבטל. בינתיים סנייקס הלך על One Gate Expand. לפני הסטוקר הוא בנה את האקספנד שלו, יהיה במצב כלכלי שווה, אם לא יותר טוב מטירקס, שבנה את הקומנד סנטר שלו בתוך הבסיס, אז זה קצת ייתן לסנייקס יתרון ש... האקספנשן שלהם תסתיים כמעט באותו זמן. כן, פתיחה מאוד מאוד אקונומית פה מסנייקס, מדלג על היחידה הראשונה לפני שהוא ראה את הקומנד סנטר הזה. עכשיו הוא יתקל פה ארבעה מרין, יתחיל טיפה לעשות להם קייטינג, יוריד טיפה חיים למרין אחד, אבל basically that's all she wrote בשביל הסטוקר הזה. הנקסוס הזאת מסתיימת, יש לנו כבר סנטרי ראשון, סליחה, סנטרי שני בדרך, ועוד שני גייטים מאוד מאוד סטנדרטי בינתיים משני השחקנים. כן, טירקס מוסיף את הטקלאב ואת הריאקטור, יש לו רק שתי ברקסים ולא שלוש, בדרך כלל נהוג לעשות שלוש ברקסים אחרי הפתיחה הזאת ולעשות שתיים עם טקלאב או שתיים עם ריאקטור, זה מאוד תלוי בשחקן, הוא בונה עכשיו את הטקלאב, הוא בונה מורודר ואין לו מספיק גז לסטים שאמור בעצם להיות... בעיקרון הבילד הזה אמור להיות עם שלושה ברקסים, וברגע שהברקס שיש לך מספיק גז אתה בונה טקלאב וישר סטים, אבל הוא לקח, בנה גם ריאקטור, גם טקלאב, רק עכשיו מתחיל את הסטים, ככה שהסטים שלו יהיה מאוד מאוחר, הסטים לוקח אחרי הפאץ' 170 שניות, שזה כמעט 3 דקות, וזה אומר שהסטים שלו יסתיים בערך בדקה 9, שזה די מאוחר לסטים,
וקצת מוזר הבילד הזה, אני לא רואה פה מה הוא ממשיך עם פה, אני צריך להבין מה הוא ממשיך עם פה. בינתיים סנייקס ממשיך עם הטריגייט שלו, ולדעתי הוא עכשיו יעשה פה איזשהו פרשור, יש לו פור פיילון, הוא שולח את כל היחידות שלו קדימה ונראה מה הוא יכול לעשות עם זה. כן, אני מאוד אוהב את האגרשן הזה מסנייקס. אני אישית שאני עושה אגרשן מוקדם מול טרן אני מפסיד, אז כל פעם שמישהו עושה את זה והוא מצליח עם זה, מבחינתי אני אוהב לראות את זה. מוסיף כרגע את הטווילט קאונסל, וכרגע בדיוק טירקס יוצא מהבונקר, הולך לפגוש פה בכמה יחידות, אין עוד קונקסיב שלס. אנחנו רואים את סנייקס שם כאן פורספילד למנוע מהיחידות האלה, הם ימצאו את הפורוורד פיילון, ונראה שהאגרשן הזה מסנייקס ילך אחורה. כן, הסנטריז שלו היו בפוזישן, כי אם הסנטריז האלה היו בפוזישן יותר טוב, הוא היה יכול לעשות שם, להרוג פשוט את כל היחידות האלה ולנצח את המשחק, אבל הוא לא הצליח ולכן הוא הולך אחורה, הוא יודע שהוא במצב הרבה יותר טוב. רק תסתכל על מצב העובדים, 45 מול 34, זה יתרון מאוד משמעותי. סנייקס מוסיף את הטווילט קאנסיל, את הדאבל פורג', ובינתיים טירקס מוסיף את הפקטורי ואת הסטארפורט, פקטורי עם הריאקטור, להוציא את המדיווקס, הדאבל מדיווקס האלה. אבל אני הייתי שמח אם הוא היה מוסיף עוד ברקסים, שתי ברקסים, פשוט לא מספיק, לא יהיו לו מספיק יחידות, וחבל, אני לא מבין את המשמעות של השתי ברקסים האלה. אנחנו נאלץ לראות מה זה ינבא לעומת העתיד של טירקס. מנגד, סנייקס ממשיך, יש לו עוד פורוורד פיילון, שחקן מאוד מאוד אגרסיבי סנייקס, אפילו טיפה אני הייתי אומר זונח את הדיפנס שלו, אין לו אפילו כרגע את הזנגה וואטשטאר, הוא לא יודע מה קורה. איך שאני אומר את זה, הוא אומר, חביבי אל תדאג, לא שכחתי, אני שולח זילות, אני חושב לפחות. הזילות הזה מחכה שם על הרמפה, טיפה מפחד מהזנגה וואטשטאור, המכשיר מפחיד. עכשיו הוא הלך, הוא אומר, אני בחור אמיץ, לזה הכשיר אותי בטירונות של 800 שנה באיור. פלאס אחד וופנס וארמור, כמעט במחצית הדרך לסנייקס פה, מוסיף הרבה מאוד גייטווייז כאן. משחק שני שסנייקס לא הולך רובו מוקדם, מאוד אוהב לשחק את האגרשן פליי שלו, מאוד אוהב להוסיף את הטווילט, וכרגע יש לנו כבר טמפלר ארקב עם סטורם בדרך. כן, סנייקס קצת בבחירה קצת שתמוהה, מוסיף הרבה מאוד גייטים, הוא יהיה בסך הכל של 9 גייטים על שתי בסיסים, אני לא חושב שהוא בכלל יכול לתמוך בכל כך הרבה גייטים. צד שני, טירקס סוף סוף מחליט להוסיף את הברקסים שלו, הוא הלך על בילד מאוד גרידי, טירקס, הוא הלך על דאבל שדרוגים, שם את הארמורי, אני לא אגיד מוקדם, כי מוקדם זה מילה טובה בשביל זה, הוא שם את הארמורי מאוד מוקדם, מוסיף את הברקסים, ועכשיו מוסיף קומנד סנטר שלישי, הביל שלו קצת צולע, אבל בסופו של דבר את המטרה שלו השיג, יש לו דאבל מדיווקס, יש לו כוחות שהולכות בדרך לשלישית של סנייקס, וסנייקס, אני לא חושב שהוא בכלל מוכן לדרופים האלה, אין לו, הוא שם פורספילד במיין שלו, אבל אני לא חושב שהוא בכלל מודע לדרופ הזה. עכשיו הדרופ הזה ייכנס לבסיס של סנייקס, יש לו שם 5 זילוטים, אין להם עדיין צ'ארג' ונראה מה הוא יכול לעשות עם זה. יש להם צ'ארג', הדרופ הזה הולך להגיע לפה. הייתי מאוד מאוד מעוניין לראות פה מסנייקס טמפלרס לעשות פידבק על המדיווקס האלה. הוא צריך לדעת, זה התזמון של דאבל מדיווקס לתוך המיין. עכשיו הוא יגיע לפה ויגרום לטירקס ללכת אחורה, ויש לו גם הגנות מכניסה משתי חזיתות. כן, חכם מאוד, השאיר את שתי הרקונים האלה ואת הסנדריז האלה בקדימה, עשה שם פורספילד, ככה שאר הרוחות של טירקס לא יכול להיכנס. טירקס שומר את השתי מדיווקס האלה עדיין מחוץ לבסיס של סנייקס, הוא יודע שאם הוא גורם לסנייקס ככה להתמנקר קצת בבסיס שלו, הוא יכול לקחת את השלישית, שלו תכף מסתיים 2-2 בדרך, ככה שהוא כרגע מוביל על סנייקס בשדרוגים, שזה לא מצב שסנייקס רוצה להיות בו. ועכשיו הדרופ הזה חוזר בעצם לבסיס, יש פה יחידות, סנייקס לא מגיב לזה עדיין, רק עכשיו הוא מגיב לזה, והשאלה אם כמה נזק הוא יוצר, הזאת הוא חוסם את הדרופ הזה עם הרבה מאוד זילוטים, אבל בגלל שיש פה רק סלוקר אחד, הדרופ הזה יוכל לצאת בלי שום בעיה. וסנייקס בינתיים מתקדם, כל הכוחות שלו, טירקס רואה את זה עם המרינה הזה בזנגה טאוור, מוסיף מיד 3 בונקרים בכניסה לבסיס שלו, אבל לסנייקס יש סטורם, וברגע שלטמפלרים האלה יש סטורם, סליחה, יש להם כבר סטורם, הוא יוכל פשוט להיכנס פה ולעשות כל כך הרבה נזק, ועכשיו נראה, הוא עובד על האורקס ונראה כמה נזק הוא יוכל לעשות. הוא יכול לעשות הרבה מאוד נזק. מנגד, יש לנו כאן גוסטים, עוד אין להם אנרגיות ל-EMP, האם אנחנו הולכים לראות את הסטורם פה? בינתיים סנייפים, אי טמפלר אחד נופל, פורספלדים טובים, עוד סנייפ שם, יש כאן
היי טמפלר בודד עם סטורם, הכוחות האלה אבל עושים הרבה מאוד נזק. יש פה טיפה לג, נראה פה סטורם, סטורם מעולה! באמצע הצבא של טירקס הולך להפסיד הרבה מאוד יחידות, הולך לנסות לתקן את הבונקרים, עכשיו שולף הרבה סיביז, ינסה לעשות כמה נזק שהוא יכול, אבל הוא יפסיד הרבה סיביז לארקונים האלה. יש פה הרבה מאוד סטוקרים, יש להם בלינק. כמה יחידות כרגע יש לטירקס, האם זה מספיק? נראה שכן, נראה שכן וכן. כן, הרבה מאוד נזק מסנייקס, אני חושב ש... אני לא יודע, הוא לא לקח בסיס שלישי, הוא כרגע, אני הייתי צם את סנייקס טיפה מאחורה, רק בגלל שלטירקס יש את הקומנד סנטר השלישי הזה, ולטירקס יש עכשיו 2-2 עוד שנייה מוכן, ועכשיו כוח של טירקס בא להיכנס לאנשור של סנייקס, ואין שם כלום, כלום אין שם, אני לא, קצת... סליחה, יש פה התקפה מקדימה של סנייקס, תפס כמה הייטמפלרים לא מוכנים, אז הם היו חייבים לעשות מוף לארקונים, וסנייקס מאבד פה הרבה מאוד יחידות, זה לא כל כך טוב לסנייקס, סנייקס מצא בסופליי, טירקס מוביל ב-30 בסופליי, ועכשיו טירקס נכנס מקדימה, עם היחידות האלה אין שם שום דבר, אין לו יחידות, סנייקס נמצא במצב רע מאוד מבחינת המשחק הזה, אני לא חושב שהוא יוכל להחזיק מעמד עוד הרבה זמן במשחק הזה בקצב הזה. עכשיו הכוחות האלה יכולים לעשות קייט לזילוטים האלה, קצת מסמייק פה לא נורא, וטירקס פשוט ייקח את היחידות שלו וייכנס למיין של סנייקס בשביל לעשות עוד נזק. הרבה מאוד נזק טירקס עושה פה, היה לו אינגייג'מנטים מאוד טובים, הצליח לחסום את הכניסה לבסיס שלו. אני חושב שהיה שם טיפה אובר איגרנס מסנייק שנכנס לשם, איבד ארבעה טמפלרים, לא חיכה לסטורם, וכל כך חשוב כשאתה משחק נגד ה-MMM הזה שיהיה לך ספלש דמג'. ועכשיו אנחנו רואים את טירקס יוצא מהבסיס שלו עם כוח מאוד מאוד גדול, יש כאן שתי זילוטים כנראה במיס רלי, הולכים לעשות פה בדיוק נאדה וטירקס, ארבע מדיווקס עם כזה כמות של כוחות, אני לא רואה את סנייקס יוצא מזה בשלום. כן, לסנייקס אין באמת שום דבר להגן על זה אפילו, יש לו שתי הייטמפלרים שעכשיו מתחילים לצבור אנרגיה, לצערו הרב זה לא, זה פשוט לא הולך להספיק. לא יודע, סנייקס הראינו בשתי המשחקים, two base plays, nine gates, פשוט all-in, והוא הולך על all-in הזה ב... מחשבה תחילה, הוא עכשיו ינסה להיכנס פה עם הצילוטים שלו, אבל רואה את הכוחות של טירקס הולך אחורה, הוא חייב לחכות לסטורם, יש לו עוד 5 אנרגיה סטורם, הוא עכשיו ייכנס עם כל הצילוטים האלה שיתנו לו קצת דיליי לסטורמים, ואם הוא עשה סטורם טובים הוא בעת יוכל להחזיק את זה. אני לא יודע אם נחזור למשחק, אבל אולי זה יהיה התחלה של חזרה למשחק. מה שאני הייתי מצפה לראות פה מטירקס זה כניסה לתוך הבסיס, אבל סנייקס נראה שהוא מוכן לזה, עשה כרגע וורפין לכמה זילוטים בתוך הבסיס, שם גם היי טמפלר בפנים, יכול להיות שנראה כאן פידבק על מדיווק, אבל יש פה יותר מדי מדיווקס, וטירקס מזהה את השלושה זילוטים האלה, אומר, אתה יודע מה? לא נראה לי שאני אעשה את זה. עכשיו הולך לעשות פה סוג של ריגרוף, אבל סנייקס מחכה לזה, הולך להגיע לפה, סטורם ראשון טוב, תופס חלק ניכר של הצבא, אבל טירקס חד על הסטאטר סטפ שלו, סטורם שני ושלישי, לא רעים בכלל, והצבא של טירקס במצב לא טוב, אבל המצב של סנייקס במצב הרבה יותר רע, 127 סופליי, מתנצל על זה, 127 סופליי מול 71, יש פה צ'ארגלוץ, כל היחידות האלה ברד זון, יכול להיות שמרביתם כאן לקחו לעולם הבא, אבל טירקס ממצב את עצמו במצב מעולה, אחרי שהקומנד סנטר השלישי שלו כבר עובד פה שנים. כן, אלס נייקס נטיב המזל, ה-2-2 שלו בדיוק הסתיים באמצע הקרב, ובגלל זה הזילוטים שלו היו יכולים קצת לשרוד יותר. בינתיים ה-3-3 של טירקס עוד שנייה נגמר, וטירקס נמצא במצב שאני לא חושב שהוא פשוט יכול להפסיד מהמצב הזה. יש לו גוסטים, יש לו הרבה מרינס, הרבה מדיבק, שלושה בסיסים. נייקס מנסה איכשהו לחזור למשחק, הוא נמצא במצב שהוא חצי מהסופליי של טירקס, והמצב שלו נראה רב אמר, מצב העובדים גם 53 מול 41. סנייקס ננסה להיכנס פה עם איזה 4 סטוקרים לשלישי של טירקס, לנסות לעשות קצת נזק, אולי צריך לעשות קצת נזק, אבל זה כל כך לא משנה במצב הזה. יש לטירקס עכשיו 6 גורסקים וצבא מאוד גדול של מרין שמתקדם לכיוון הבסיס השלישי של סנייקס. יש פה קצת נזק מהסטוקרים, קצת בלינק מייקרו, קצת פנסי שמנסי כמו שנקרא, אבל לא יותר מדי נזק. וטירקס עכשיו נכנס עם כל היחידות שלו לשלישי, פשוט יעשה הרפדר ויהרוג את השלישי הזאת, וגם ימשיך לנצח את המשחק הזה. אני לא רואה שום דרך שסנייפ יכול לעצור את זה. יש פה סנייפים טובים של טירקס, הולך לצלוף בכמה שיותר היי טמפלרים. אני לא יודע אם לגוסטים האלה יש קלוק, עוד אין להם קלוק, הם לא יכולים לעשות מה שבא ליד.
פטור מעולה על כל הצבא וכל היחידות האלה. וואה, נמצא מצב מאוד מסוכן, אבל זה פחות או יותר מה שיש לסנק להוציא. בחיים שלי לא ראיתי כל כך הרבה יחידות עשות וורפים ומתות כל כך מהר בוורפים, אז אפילו EMP על הפרובס. יש לנו סמיילי צוחק מסנייקס וטירקס. טירקס הולך לקחת את המשחק הזה, 137 סופליי מול 30 סנייקס. מה הוא יכול לעשות? מה הוא יכול לעשות? לא הרבה כבר. צריך למצוא את הכפתור ג'י במקלדת, זה מה שהוא יכול לעשות. לפרוטוס אין את זה, רק אקזם אחרים עושים ג'י מולם, מן. יש לנו F אבל, F לפורספילד, וגם A. זה פחות או יותר מה שיש לנו. יש פה טיפה, הרבה סנייפים פה, שני השחקנים משתעשים להם. יש פה 5 ג'ים מסנייקס, ו-1-1 בסדרה הזאת.